הצלחנו להביא 150 ו-250 איש, שזה אגב היה הוויקי אקדמי הגדול ביותר בעולם, אז ירד לנו הסימון של רגע אולי אפשר להביא גם כן את הכנס הבינלאומי לישראל. הרמב״ם כותב שאילולי המשתגעין אין העולם נבנה. אילו ידעתי או ידענו במה זה היה כרוך ובאיזה כאב ראש, נשבע לכם זה לא היה קורה. אז ברוך השם, הבורות היא לעתים דבר מבורך, אז אני באמת שמח לראות את כולכם כאן. זה הוויקי אקדמי השלישי, דיברתי עם פרופסור שזף רפאלי אתמול, אמרתי לו, וויקי אקדמי השלישי, זה נשמע לי כמו ריצ'רד השלישי כזה, זה משהו כזה, זה. בכל אופן, אני רוצה לברך אתכם, תנו. מי שיש לו עוד חשק לעוד, אחרי הוויקי אקדמי יש לנו עוד את הוויקי מניה כמובן, יהיה מעניין לכם להיחשף לתנועה העולמית של וויקיפדיה וויקי בכלל. חברים, תהנו. תודה רבה לשי, ואנחנו מתחילים את המושב הראשון. ההרצאה הראשונה, אצלי כתוב הכותרת באנגלית, אבל אפשר לקרוא. פרויקט ויקי ספר, מתמטיקה משולבת, עריכת ויקי ספר על ידי קבוצת מורים בסביבה מותאמת. ההרצאה של פרופסור רוחמה אבן, שי אולשר וגילה אוזורסו חג'אג' מהמחלקה להוראת מדעים במכון ויצמן למדע. וירצה לנו היום שי אולשר, שהוא דוקטורנט במחלקה הזו. בבקשה, שי. כן, אוקיי. טוב, תודה רבה לפרופסור בר אילן. בוקר טוב. בואו נחכה שהשניים, שלושה האחרונים ישבו טוב, לא נחכה, הם פשוט יקשיבו טוב. בעצם זה די נחמד היה לי, מעבר להשכלה הכללית, לשמוע את ההרצאה של פרופסור בנקלר בבוקר, כי מה שאנחנו מדברים כאן זה באיזשהו מקום, אם אני הולך כמה צעדים קדימה בחזון ובמחשבה, איזשהו צעד בכיוון שעליו הוא מדבר. פרויקט וויקי ספר מתמטיקה משולבת זה בעצם פרויקט של בניית וויקי ספר על ידי קבוצת מורים למתמטיקה שמלמדים עם אותו ספר שהוא מודפס בעצם. יש לי את הגילה, יש לי בתיק את הספר המודפס, אני יכולה להוציא לי אותו בבקשה? שכחתי את הזרים הזה ברוח הקרב. אז קצת על האנשים שעוסקים בפרויקט, פרופסור רוחמה אבן שלא נמצאת פה היום, היא בעצם מובילת צוות הכתיבה של ספרי מתמטיקה משולבת לחטיבת הביניים, יש ספרים לכיתה ז' וח' ועוד מעט יהיה גם ט', יש תוכנית לימודים חדשה, תודה. זה הספר לכיתה ז', זה רק חצי ממנו, תכף תבינו למה זה משמעותי. היא גם מובילה את ה... היא בעצם הגתה את הפרויקט ומובילה את הפרויקט של הוויקי ספר מתמטיקה משולבת. אני שי, אני חבר בצוות הפרויקט הזה, אני אחראי על כל הפן הטכנולוגי של בעצם הפרויקט, וגילה אוזרוסו חג'אג' היא מצוות הכתיבה של הספר וגם חברת צוות פרויקט בוויקי ספר שלנו. אז בעצם המטרה שלנו בפרויקט היא לאפשר למורים לערוך את ספר הלימוד איתו הם מלמדים. יש את הספר לימוד שאיתו הם מלמדים בכיתה, אנחנו רוצים לאפשר להם לערוך ולהכניס שינויים בכל רמה בעצם נדרשת באותו ספר לימוד. ביחד, באמצעות הפלטפורמה, אנחנו יוצרים בעצם גרסה משותפת שלו. מאחורי המטרה הזאת יש לנו רציונל שהוא בעצם רב פנים. הפן הראשון של הרציונל הוא בעצם האופי הקשר שבין מפתחי ספרי לימוד למורים. הקשר הזה הוא ברובו חד כיווני. מהמפתחים אל המורים, אלה מוציאים ספר, יש איזשהו בדרך כלל הליך של ניסוי אם זה קבוצת פיתוח טובה, מערבים מורים במידה מסוימת, אבל זהו, המוצר נמצא על המדף, המורים לוקחים אותו ומשתמשים בו. אין בעצם את כל המידע שמורה כאיש מקצוע בא ומכניס לתוך ההוראה שלו בכיתה, בא ושם בתוך הספר, אין בעצם זרימה של המידע הזה שמבוסס על ניסיון, על היכרות עם האוכלוסייה שאיתו הוא עובד, על הדרך שבה הוא רואה את המתמטיקה, את ההוראה של המתמטיקה, את הלמידה של המתמטיקה, כל הדברים האלה שהם
הכלים בעבודתו של המורה כאיש מקצוע בעצם לא באים לידי ביטוי בתקשורת שלו מול המפתחים. וחלק מהעניין של הפרויקט הזה זה להרחיב את הקשר הזה לקשר דו-כיווני. זאת אומרת שגם מפתחי ספרי הלימוד יוכלו לקבל את האינפוט מהמורים בצורה בלתי אמצעית וישירה, שזה אותו דבר. פן אחר מקורו בעצם במצב שהוא קצת מטריד בכל תחומי ההוראה, ובמתמטיקה הוא הרבה יותר קיצוני. אנחנו חיים בעולם אולטרה טכנולוגי, אנחנו משתמשים בהמון המון פלטפורמות טכנולוגיות בחיים, התלמידים שלנו עוד הרבה יותר מזה, אולי כאן זה לא הפורום להגיד עוד הרבה יותר מזה, אבל לפחות כמונו, ומשום מה כשאנחנו נכנסים לבית ספר, אנחנו הולכים כמה דורות אחורה בכל מה שקשור לשימוש בטכנולוגיה. חלק מהעניין של הפרויקט הזה זה גם להכניס באיזשהו דרך את השימוש בוויקי בהוראת מתמטיקה, ועוד יותר מזה, לגרום למורים למתמטיקה להתיידד קצת יותר עם הקטע הזה של שימוש בכלים טכנולוגיים בהוראה. אני לא מדבר בחיים הפרטיים, זה משהו שהוא מן הסתם שונה. פן נוסף, זה הנושא של אנחנו רוצים לקדם את המקצועיות של המורים, זה תמיד משהו שהמחלקות האקדמיות שקשורות לחינוך מנסות לעשות, לפחות אלה שאני מכיר, ובעצם ההזדמנות הזאת של פיתוח משותף של ספר לימוד מאפשר פיתוח קהילה מקצועית של מורים למתמטיקה, איזשהו מקום שבו אפשר לבצע דיון מקצועי מעמיק, ובעצם להעלות את הרמה ואת ההתמקצעות של אותם מורים שמשתתפים בפרויקט כזה. מה, התחלנו מוקדם מדי לפי דעתי, לפי כמות האנשים המאחרים. 5 דקות לא מספיק. לא, בסדר גמור, אני בעד דיוק. קצת על הפרויקט שלנו. הפרויקט שלנו בעצם הוא פרויקט שהוא רב שנתי, אבל אני מספר על השנה הראשונה שבעצם הסתיימה עם תום שנת הלימודים. יש לנו 9 משתתפות מכל רחבי הארץ שהשתתפו בפרויקט. המשתתפות האלה בעצם התנדבו לפרויקט, אנחנו פרסמנו והן התנדבו לעזור. הן שונות אחת מהשנייה כמעט בכל דבר שהייתם חושבים. וזה הפיזור הפיזי של המקומות שבהם הן מלמדות. הן בעלות ותק שונה, תחומי עניין שונים, מלמדות מגזרים שונים, רמות שונות. כמעט, באמת, אני לא חושב שיש לנו מישהו שהוא לא מיוצג בתשע מורות האלה, ואני מסתכן ובאמת לוקח את הצ'אנס בלהגיד את זה. מה שכן, אני יכול להגיד שזה קצת יצא לנו חדרה גדרה עם... אבל זה בגלל שיש אלמנט מסוים של עבודה פנים אל פנים, שגם מתקשר למה שפרופסור בנקלר אמר, שתכף אני אציג בהמשך. אז אמרנו 9 משתתפות בעצם במשך שנה עבדו על הספר שאיתו הן מלמדות. המשותף להן זה שכולן מלמדות עם הספר של מתמטיקה משולבת בהוצאת מכון ויצמן בכיתות ז' השנה. דבר ראשון שרצינו לעשות זה לאפשר להן לעבוד על פלטפורמה של ויקי ספר. אבל מצד שני, אם ניקח את השני כרכים של הספר הזה ונגיד להם בואו עכשיו תזינו את כל מה שאתם רוצים להזין ואז תערכו את זה, אז היינו נשארים עם מעט מאוד דברים. ולכן לקחנו את הספר המודפס ובפרויקט באמת ארוך טווח נקרא לו, כמה חודשים פשוט מצאתי את עצמי מזין את הספר הזה בוויקי טקסט כדי להגיע בסופו של דבר לזה שיש לנו פלטפורמה עם וויקי ספר, מתמטיקה משולבת, שבעצם פרט לסוגיות עיצוביות מינוריות, זהה לחלוטין לספר הלימוד שאיתו הן מלמדות בכיתה. ולמה זה? כדי שבאמת כל מה שהן מלמדות, כל מה שמופיע בספר, יהיה דינמי לעריכה. אני לא צריך לספר לכם על היכולות עריכה או על הבסיס הדינמי שעומד בכל הפלטפורמות של הוויקי. כל אחד יכול לשנות כל דבר. אז אם אנחנו מסתכלים קצת על הספר, למי ש... לא מכיר, אז יש פרקים בוויקי ספרים, אז אצלנו במקום פרקים יש יחידות, כי זה פשוט המבנה של הספר, כאשר לכל יחידה היה דף, ובדף השיחה של כל יחידה בעצם מתנהל הדיון לגבי כל ההצעות שהוצאו לשינוי, חוות הדעת השונות לגבי הדברים האלה, אנשים תיעדו את השינויים שהם עושים, כי קצת קשה לעשות עקוב אחרי שינויים ולהבין מה קורה בתהליכים ארוכים בוויקיפדיה, זה אחד הדברים ש... באמת כל הזמן אנחנו מתמודדים איתו, אבל זה כבר סוגיה טכנית אחרת. ובעצם, אז יש לנו יחידה שהיא מופיעה כדף, ויש לנו את דף השיחה של אותה יחידה, שבו בעצם מתנהל דיון שלם
לגבי מה צריך להוסיף, איך צריך להוסיף, אני שיניתי ככה, אתה שינית לא טוב, אני כן שיניתי טוב, וכן הלאה וכן הלאה. אתם מכירים את זה מהוויקיפדיה עצמה, רק שכאן זה פחות ערכים ויותר השינויים וההצעות. לגבי המשתתפות, המתווה של הפרויקט היה כזה שכל משתתפת התחייבה לעבוד לפחות 5 שעות בשבוע מהבית. לעבוד מהבית, אתם יודעים מה זה עבודה על פלטפורמת וויקי, אני לא אכנס לזה, להסתכל מה אחרים עשו, להגיב וכן הלאה. חשוב לציין שכיוון שאנחנו מאמינים שעבודה של מורים היא גם ככה מאוד מאוד דורשנית ועמוסה ודורשת הרבה מאוד דברים שגם ככה אינם כלולים במשכורת שלהם, אנחנו בחרנו לנהל את הפרויקט הזה לא במתווה של התנדבות. והמורות שמשתתפות בפרויקט תוגמלו. הם קיבלו גם מלגה שנתית וגם גמול השתלמות במסגרת של משרד החינוך על ההשתתפות שלהם בפרויקט. אז אמרנו, 5 שעות שבועיות הן התחייבו לעבוד, כמובן שלא עקבנו אחרי זה, הן חתמו מה הן עושות, אני לא שוטר. ופרט לכך, התקיימו גם מפגשים חודשיים במכון ויצמן. אותם מפגשים חודשיים בעצם היו קודם כל כדי להדריך את המורות, לאף אחת מהן לא היה ניסיון קודם על פלטפורמת וויקי. אף אחד לא, מעבר לקרוא ערכים בוויקיפדיה, אף אחד לא הכירה איך זה לערוך משהו, או מה הדברים שעומדים מאחורי. אז היו הדרכות שהיו קשורות לפלטפורמה, אבל מהר מאוד זה הגיע למין מקום שהיו כל מיני דיונים ברמה אחרת. גם על השינויים שעלו, גם על כל מיני סכסוכים שעלו במסגרת הצעות שלא יכלו להיפטר במימד המקוון. בכלל, המתווה של הפרויקט הוא כזה שהוויקי מהווה איזשהו בסיס להתדיינות שלנו, איזשהו מצע משותף, אבל בחרנו לתת כמה שיותר כלים כדי לבוא ולתמוך במשתתפות שיוכלו לעשות בעצם את הדברים גם בתקשורת אחרת. מצד אחד, הרעיון של הפרויקט, לפחות בשנה הראשונה, היה לתת למורות להגיד מה שיש להן להגיד, בלי השפעה חיצונית בכלל. זאת אומרת, מה שאתן רוצות, תגידו, אני כמפעיל או מרכז של הפרויקט, וגילה, שהיא חלק מצוות הפיתוח של הספר, יושבים שם, מקשיבים, אבל אנחנו לא מתערבים. אלא אם כן פונים אלינו בשאלות. וזה הצד השני. רצינו לתת להם לעשות את כל מה שהן רוצות. מצד שני, רצינו לתת להם את כל התמיכה ואת כל הסיוע שיכולנו לחשוב עליו שרלוונטי לתהליך כזה של עריכה של ספר. אז פרט לעניין של תמיכה טכנולוגית נרחבת וגם דינמית מבחינת ההיקף שלה, היו לנו גם יועץ מתמטי, יש פרופסור למתמטיקה ממכון ויצמן, שליווה גם את הכתיבה של הספר המודפס, הוא ליווה גם את פרויקט הוויקי ספר. כל שאלה שהיא שאלה מתמטית פרופר שהמשתתפות רצו לשאול, הייתה להן כתובת. הן יכלו לפנות אליו, והוא ענה, והוא בחור, אדם מאוד מאוד נעים, והוא היה זמין, שוב, אבל רק על פי דרישה, גם אם נעשו לדעתו דברים נוראים מבחינה מתמטית, לא שאני יודע על מכן כאלה, לא הייתה לו לגיטימציה לבוא ולהתערב, כי אנחנו לא רצינו לבוא ולהשפיע על מה שיש למורים להגיד, אלא חלק מהמחקר זה להבין מה המורים רוצים בספר הלימוד שלהם, מה בעצם הם חושבים שנכון. אותו דבר הייתה גילה, איפה היא נעלמה לי? גילה חג'אג', היא בעצם חלק מצוות הפיתוח, והיא בעצם הייתה בכל המפגשים, והייתה גם בפרויקט עצמו. כל שאלה שנבעה ל... תגידו, למה כתבתם בפרק על משוואות קודם את התרגול ורק אחר כך את ורק אחר כך בעצם את הפריסה של השאלות חקר? כל מיני שאלות בסגנון הזה הופנו לגילה, והיא יכלה לענות במידה ושאלו אותה. אם מישהו בא ורצה לשנות את השיעור, כמובן שהיא לא יכלה לבוא ולהגיד, אבל רגע, אנחנו חשבנו כך. אלא אם כן היא נשאלה, אבל אני חושב שהבהרתי את הסוגיה הזאת די ויותר. אז זה לגבי באמת צוות היועצים, שזה משהו שניסינו להקיף אותן בסביבה כמה שיותר תומכת, על פי דרישה. בנוסף, מכיוון שאמרנו שהוויקי הוא בעצם פלטפורמה, עשינו להן הדרכה בשימוש בסקייפ למי שלא הכירה, אנחנו חילקנו להם לוח דיגיטלי שבאמצעותו הן יכלו להעלות סרטוטים, מיקרופון ואוזניות, מצלמת רשת. בעצם אמרנו להן, אם אתם מוצאות איזשהו פורמט של תקשורת מקוונת שהוא אחר מאשר ההתדיינות במסגרת האתר וויקי ספר, אדרבה, לכו על זה. הכל ובלבד שכל שינוי שאתם רוצות לשים בספר גם יגיע. אז אם אני מסתכל על
בעצם מה עשינו איתם בהתחלה, איך הכנסנו אותם לפעילות, אז בתחילת השנה, כדי שהן תכירנו את הכלי ובאמת תוכלנה לעבוד באופן בסיסי, דאגנו לפעילויות ברוח מה שהן יתקלו בו בהמשך. פעילות הפתיחה הייתה מאוד מאוד פשוטה. העלינו שלוש גרסאות לשיעור הראשון ביחידה הראשונה. ואמרנו להן, עכשיו אתן נכנסות לדף השיחה של כל אחת מהגרסאות האלה ורושמות מה שיש לכן להגיד. משהו שהן יצטרכו לעשות במסגרת השנה, ומשהו שהוא יחסית מבחינת השתתפות פשוט. המטלה השנייה כבר הייתה קצת יותר קשורה לתוכן עבודה קצת יותר מתמטי, והיא הייתה באמת הקלדה של טקסט מתמטי פרופר. מכיוון שזה מה שאופיין כאחת הבעיות העיקריות במסגרת עבודה עם וויקי טקסט, אז החלטנו לתת על זה דגש מההתחלה. כל הפעילויות וכל הדברים שעשינו איתם, קודם כל ניסיתי אותם על גילה, שהיא הגדירה את עצמה כאני חסרת ניסיון, חסרת מיומנות, אני לא יודעת על מה אתה מדבר, והיא תפקדה מאוד יפה בהקשר הזה. וחלק מהניסיונות עליה בעצם הובילו אותנו לכך שאם אני נותן מטלת כתיבת טקסט מתמטי, כדאי מאוד שאני אתן אולי איזשהו רפרנס לאיזשהו כתיבת טקסט מתמטי שאפשר יהיה לעשות אולי copy-paste ממנו, עם התאמות ממש מינוריות של איך בסופו של דבר להגיע לאותו טקסט מתמטי. עוד יותר מזה, אחד הדברים שגילינו שרצוי שיהיה, זה ממש הנחיות מפורטות, שלב אחרי שלב, איך לעשות את זה. אין שום דבר שהוא טריוויאלי מדי מכדי להופיע בהנחיות האלה. זה מה ש... ובאמת עשינו סוג של מחקר מקדים על האנשים ולא רק גילה, וגילינו שזה באמת עוזר. אבל לא עוזר מספיק. אחד הדברים שאמרתי להם בתחילת השנה, זה אם אתם מקבלים סחרחורת מהעניין הזה של להקליט טקסט מתמטי או סרטוטים מתמטיים, והיה פה אפקט של סחרחורת שקצת עבד לי בטיימינג, אבל אני לא קומיקאי כמו שזף עדיין, אני עובד על זה. בקיצור, אם יש לכם סחרחורת מהעניין הזה, הסירו דאגה מעל לבכם. מבחינתי, תכתבו את זה ככה. תכתבו את זה ככה, תסרקו, יש לנו אנשי צוות מיומנים, שידאגו שזה יופיע כמו שצריך באתר הוויקי ספר. הרעיון שעומד מאחורי זה הוא ברור. אני לא רוצה שהמחסום הטכנולוגי יהיה משהו שימנע מכם להביע את עצמכם או את השינויים שאתם רוצים להכניס לתוך הספר הזה. זה משהו שהוא מאוד מאוד משמעותי מבחינתנו בהתאמה של הפרויקט. עכשיו זה מביא אותי בעצם לחלק השני של העניין הזה של הפרויקט, וזה ההתאמות שנדרשנו לעשות בעצם בפלטפורמה של הוויקי. הגישה שלי באופן אישי, וכאן אני לא מייצג את השלישייה אלא רק אחד, זה שפרויקטים שנעשים בוויקי שאינם קשורים למיזמים הגדולים, חייבים תמיכה טכנולוגית של מישהו שיודע להיכנס לקרביים של הכלי. זאת אומרת, אם אין לכם את היכולת לבוא ולשנות משהו בממשק המשתמש, אז יכול להיות שאתם מתמודדים עם בעיה שרצוי לא להתמודד איתה. כמובן שזאת פריבילגיה שאין לכולם, אבל זה משהו שאם יעמוד בבסיס המחשבה של אנשים שמריצים פרויקטים כאלה, וגם ארגונים שנותנים תמיכה לאנשים כאלה, אני חושב שזה יוכל לשפר ולעלות מדרגה את הפרויקטים של הוויקי שאנחנו רואים. אז מה בעצם עשיתי, או עשינו, אחרי שישבנו ודיברנו על זה, ברמת הפלטפורמה? מה שאתם רואים כאן זה טקסט מתמטי בוויקי טקסט. נראה נחמד, נכון? כיף, וגם אפשר להבין בדיוק מה כתוב פה ולערוך את זה. זאת אומרת, אני יודע שצריך להחליף את השתיים לחלקי ארבע ב-5, לא. אז כמובן שאני נכנס לשם ומחליף. זאת בעיה אמיתית, ואין פתרון לעריכה מתמטית של וויקי טקסט. אז אחרי שהזנתי 700 עמודים וישבתי וחשבתי עם אנשים מאוד חכמים על איזה התאמות אנחנו יכולים לעשות כדי שבאמת הפרויקט הזה ירוץ ואנשים יצליחו להזין טקסט מתמטי, אחד הדברים שהגענו אליו זה תבניות שונות של דברים שבאמצעות ריפלייס פשוט אתם יכולים בעצם להזין את כל הדברים שאני נתקלתי בהם בספר. אם זה דברים שלא נתקלו בספר, נוסיף אותם אחר כך, תכף נדבר על זה. אז למשל, הוספתי בסרגל העריכה טמפלטים, הוספה של שבר, הוספה של מכפלה, הוספה של משוואה עם שברים. במקום להתעסק עכשיו באיך לכתוב בלטח בשילוב HTML עם כמה קיצורים טריוויאליים את הנושא של המתמטיקה, בואו תלחצו על כפתור, אם אתם רואים פרק 1-2, אתם יודעים כנראה שזה חצי ואתם יכולים לשים את המכנה והמונה. ואם אתם לא יודעים, אני אסביר לכם.
אז זה דבר אחד שעשינו. דבר נוסף שעשינו, מכיוון שאנחנו עוסקים פה בספר לימוד במתמטיקה, ואנחנו רוצים שהממשק יתאים לפרויקט הזה ולצורך הזה, הכנסנו טמפלטים גם של תשובות. כולם, אני מניח, יש להם התנסות כזאת או אחרת עם עריכה בוויקיקן ועם הקשיים של HTML בפיסוק, ריווח וכו' וכו', והשימוש בטבלאות בעצם. וכל הקשיים האלה כמובן מחלחלים גם לוויקי טקסט. בנינו גם טמפלטים לעניין הזה, שאלות, מרובות סעיפים, אתם רוצים לעשות פריסה של 3 סעיפים בשורה, אין בעיה, אל תחשבו על 55% מהדף, לא, חשבתי על זה בשבילכם, הכנתי טמפלט, אם אתם רוצים להיכנס ולשחק, תיכנסו ותשחקו, אבל אם אתם רוצים להשתמש במשהו מוכן, אתם מקבלים תשובה אחת, תשובה שנייה, תשובה שלישית, ואתם פשוט יכולים להחליף את זה בטקסט שאתם רוצים. הרעיון, להתעסק בתוכן ופחות בטכניקה, עד כמה שניתן. עוד דבר שהיה בעייתי מבחינתנו, מבחינת הפורמט של וויקי, זה שהוא מותאם לעריכה של תכנים שהיא עריכה מסוג של שיפור בעצם. אין כל כך מקום לעניין הזה של תגובות חיוביות בוויקיפדיה. אני חושב שיכול להיות שזה עומד מאחורי זה בעיקר העניין של אם אין לך משהו לתקן אל תיגע בזה, וגם כדי לייעל יותר את התהליך בסך הכל, זה הרעיון בוויקיפדיה. בפרויקט שלנו זה לא בדיוק כך. האינטראקציה בין המשתתפים, הפידבק על רעיון שאני רוצה להכניס, או על איזשהו שינוי שהכנסתי, גם אם זה פידבק חיובי, הוא משהו שהוא נחוץ עד לרמת החיוני לחלק מהמשתתפים. וחלק ממה שעשינו בהקשר הזה, זה לבוא ולחשוב איך אנחנו כן מעודדים ומקלים על העניין הזה של תגובות חיוביות. אני לא צריך להציג את הכפתור הזה, נכון? הוספנו לייק, מאוד פשוט. כיתוב אהבתי בלחיצת כפתור, כל אחד יכול לעשות את זה, זה לא ברמה הטכנולוגית של פייסבוק ודומיו, אלא זה רק מוסיף שורה עם לייק, אבל אולי מישהו בעולם השני ירים את הכפפה בהקשר הזה. הרימו? בסדר גמור. זה אחד הדברים שנתקלנו בהם. עוד דבר נבע מהעניין הזה של אי הבנות שנובעות מזה שאנחנו עורכים טקסט. פרופסור ברנקלר הראה את הנושא הזה של אבל אנחנו יודעים מאימיילים ומעבודה בסטטוס המקוון, גם אס-אמסים, שקשה להביע את מה שאתה באמת רוצה, ואנשים נעלבים, ובטח אנשים שכתבו משהו והגבת על מה שהם כתבו, ואם לא כתבת את זה בהתנסחות הנכונה, אולי היית קר מדי, אולי היית מנוכר מדי, לא התכוונת להעליב, אבל אנשים נעלבו. אז בעקבות בקשות של המשתתפות, הוספנו גם סמיילי. אני כותבת את זה, אבל רק שתדעי שאני מחייכת כשאני כותבת את זה, אז זה לא אבל זה בנימה חיובית, לא צריך לקחת את זה למקום שלילי, וזה משהו שבאמת הוא דינמי. חלק מההתאמות האלה באנו איתם מראש מהבית, אבל חלק מהדברים באמת נעשו. והמסר שלנו היה שאם צריך איזשהו שינוי בפלטפורמה במהלך העבודה, אנחנו נוסיף אותו. יש פה עוד כל מיני כפתורים שאני לא אכנס אליהם, שפשוט נוספו כצורך, ולאחר שהם עלו כדרישה מצד המשתתפות בפרויקט. זהו, בסופו של דבר הרעיון היה לקבל ספר מתמטיקה משולבת כיתה ז', מהדורת וויקי, שבעצם כוללת את כל השינויים וההצעות שהיו לאותן מורות לבצע, כולל כמובן, וזה הבונוס שלנו כחוקרים, תיעוד מלא של כל התהליך ואיך הדברים נעשו. זהו, בשנה הבאה אנחנו ממשיכים בפרויקט. אנחנו עוברים לספר של כיתה ח' באופן טבעי. יש שני מסלולים לכיתה ח', יש חלוקה להקבצות כבר בכיתה ח', למי שלא מכיר במתמטיקה. המסלול הכחול של מכון ויצמן מיועד לכלל התלמידים, המסלול הירוק מיועד לתלמידים מתקשים, אנחנו נעבוד על שניהם. אנחנו החלטנו שאת הגן הסגור שלנו, של חבורת משתתפים שמלמדת עם הספר, אנחנו נפתח. אנחנו עוד לא יודעים בדיוק באיזה פורמט זה יהיה, אבל יהיו לנו משתתפים, גם מהחטיבה ומהתיכון, גם מהתיכון והיסודי, סליחה, שיבואו ויציגו את הפן שלהם בספר לימוד לחטיבת הביניים. כמובן מתוך רצון להשפיע על מה הדברים שחשובים בספר לימוד בחטיבה. בנוסף, אנחנו גם נאפשר קצת יותר התערבות מצד מפתחים של הספר לימוד, מתמטיקאים מהמכון, זאת אומרת תהיה יותר אינטראקציה עם מומחים. שנייה אני אגיע לשאלות. ובנוסף כמובן לפעילויות של ההדרכות על הכלי, אנחנו גם יהיו פעילויות העשרה של חוקרים בחינוך מתמטי, זאת אומרת אנחנו נותנים
מנסים לתת איזשהו ערך מוסף בהיבטים של פיתוח מקצועי של מורים, מעבר רק לתת להם הזדמנות לבוא ולהידיין על הדברים שהם רוצים לראות באותו ספר הלימוד. זה בעצם אני. תודה על ההקשבה. יש פה פרטים של העוסקים במלאכה, אם מישהו רוצה מידע נוסף בהקשר של הפרויקט או להצטרף לפרויקט של שנה הבאה, אם יש פה מורים למתמטיקה שזה מעניין אותם. זהו, ואני אשמח לענות לשאלות. יש זמן? אז אני אשמח לענות לשאלות. אני אתחיל במיכל, כן. על הספר. אז קודם כל תודה על השאלה, זה דווקא משרת אותי באופן אישי מצוין, כי מה ששאלת זה הדוקטורט שלי. מה הם עשו לספר, איזה שינויים, פרסומים בקרוב אני מקווה, אם הקהילה תחשוב שהם מעניינים מספיק, אבל הפרויקט כאן מתאר בעצם משהו שהוא קצת יותר רחב היקף, וגם כולל את ההיבטים של הפיתוח המקצועי, ובתוך זה אנחנו כמובן חוקרים את הדברים האלה. פשוט הפרויקט, זה עתה נסתיים שלב העריכה שלו, אז אין לי עדיין משהו מבחינה זאת להראות, למרות שיש ממצאים ראשונים כאלה ואחרים, אני לא חושב שזה המקום עדיין להיכנס אליהם. הייתה שאלה שם מאחורה, כן. אוקיי, אני חושב שהבנתי, אבל אם יהיה המשך למה שאני לא ענה עליו, זה מאוד ראשוני. זה בעצם משהו שאני לא ראיתי הרבה דברים שנעשו. וחלק מהעניין הוא שלא הייתה יותר מדי היררכיה בקהילה הזאת. במסגרת, גם אני מאמין של פרופסור רוחמה אבן, באופן כללי לגבי מורים, אנחנו החלטנו ביחד. הייתה בעייתיות מאוד מאוד גדולה בלפתוח את הפרויקט הזה גם למורים אחרים וגם לתלמידים, מהסיבה הפשוטה שיש פה התנהלו פה דיונים מאוד מאוד משמעותיים מבחינת המורים, ולפתוח את זה ברמה כזאת שמורים יוכלו, תלמידים וגם מורים אחרים יוכלו לראות את הדברים האלה, זה משהו שבשלב ראשון אמרנו עדיין לא. לגבי ההכנסה של הספר לכיתות, כאן הסוגיה היא קצת יותר מורכבת. ספר לא יכול להיכנס לכיתה בלי אישור של משרד החינוך מצד אחד, מצד שני, ברגע שאני נותן ספר למורה, הוא יכול לעשות אותו מה שהוא רוצה בכיתה, ואין על זה בקרה. אז מה שכן אפשרנו, נקודתית, מורות שרצו, הכניסו את החלקים מסוימים בוויקי ספר, וזה דרש התאמות, ועבדו עם כיתות. לגבי מחקר של הפעלה של זה בכיתות, אנחנו עדיין לא שם. מכל מיני סיבות, גם אנחנו מפחדים קצת, אנחנו לא יודעים מה מורים יעשו, למרות שאנחנו מאוד סומכים עליהם, אנחנו לא יודעים איך הספר ייראה. ותוכנית הלימודים במתמטיקה בחטיבת הביניים היא תוכנית לימודים חדשה. ואחד המאפיינים הבולטים שלה זה הריכוזיות שמשרד החינוך שומר לעצמו בהקשר שלה. זה משהו שהוא מאוד מאוד פתוח באופיו. ולכן אנחנו עדיין שוקלים. ושוקלים זה לא רק אנחנו באקדמיה, זה ביחד עם המורים שבעצם משתתפים בפרויקט. זה יקבע את האופי. טוב, זה קטונתי. אני חושב שיש הרבה ציפייה, ושוב כאן אני מדבר בשם עצמי, יש הרבה ציפייה בקרב הקהילה, גם בחינוך מתמטי, ואני חושב שגם בחינוך בכלל, אבל אני פחות מכיר, ברגע שהם ייכנסו כ-PDFים לקוראים האלקטרוניים לכיתה, יהיה מי שיקח את זה הלאה. וזה,
אני חושב אבולוציה מאוד טבעית לעניין הזה. השאלה היא, אבל באמת איך? שתי שאלות אחרונות. טוב, את תבחרי, זה קשה לי. לא. בסדר גמור, אני... הוא שאל אם שקלנו לעשות אינטגרציה עם math type לעניין הזה. השאלות שאתה שואל הן שאלות טובות. אני, הידע הטכנולוגי שלי הוא רחב יחסית, אבל הוא עדיין מוגבל. וגם הזמינות שלי. המחקר שלי הוא לא על האופטימיזציה של הכלי. זה, אלא רק על ההשפעות של הסביבה. אני חושב שבאמת אלה דברים שבגללם באתי לדבר כאן, בקרב אותה קהילה שעוסקת בפיתוחים הטכנולוגיים, כדי לחשוב. איך באמת עושים את המתמטיקה יותר ידידותית בהקשר הזה של הוויקי. זאת שאלה טובה, דרך אגב, אבל math type הוא עדיין קשה לחלק מהאוכלוסייה. זאת אומרת, הכל עניין של עם מי אתה מדבר. שאלה אחרונה, כן. כן, האם, השאלה הייתה, האם יש מקום בעצם שבו מורה מכניס את האינפוט הספציפי שלו בהתאמה לכיתה הספציפית שלו? זאת אומרת, ברנצ'ינג של הגרסה והתאמה לתת גרסאות שמותאמות לכיתה, נכון? מייצג? התשובה היא לא. חלק מהעניין בפרויקט הזה היה ליצור מהדורת וויקי מיוחדת. והרעיון שעומד מאחורי זה, זה שאין חרב מתחדדת אלא על ברכי רעותה, משהו כזה, אני מצטט טיפה עקום. מה זה? יפה, תודה רבה. חלק מהרעיון היה שאם אתה מכניס איזה שינוי לכיתה שלך, בסדר, אז זה נכון שזה יתאים יותר ספציפית, אבל בוא תעמיד את השינוי שלך, מה שנקרא, לפני כולם, ותסביר אותו, ואולי תמצאו דרך לעשות שינוי שיתאים לכולם. כי הרי הספר הוא לכיתה הטרוגנית. ויש מקום למורה לבוא ולעשות את הבחירות שלו מתוך אותו ספר, שבעצם אמור להתאים לכולם. אז חלק מהמטרה שלנו הייתה שבאמת ליצור את אותו ספר שמקובל על כולם עד כמה שניתן. יש זמן לעוד או? אולי אחר כך פתוח. כרגע זה פתוח רק למשתתפות, כן. אוקיי, תודה רבה. בסדר. אוקיי.
ההרצאה הבאה מספרת על דעותיהם של מורים ותלמידים על הוויקיפדיה. אני יהודית בר אילן, זו הרצאה משותפת שלי עם דוקטור אתי יערי ופרופסור שפרה ברוכסון ארביב מהמחלקה ללימודי מידע באוניברסיטת בר אילן. השקפים באנגלית אבל אני אדבר בעברית. אספתי כמה דעות על הוויקיפדיה בווב, מן דעות ראשוניות, הן כבר קצת ישנות. הנה, ב-2007 כבר מישהו כתב שהוויקיפדיה יותר טובה כבר מהבריטניקה. או מישהו אחר כתב, one of the neatest sites on the web right now. כלומר, דעות חיוביות, אבל יחד עם הדעות החיוביות שאפשר היה למצוא גם מזמן וגם כיום על הווב, על הוויקיפדיה, יש גם דעות שהן הרבה פחות חיוביות ומזהירות. והקטע הזה, אתם יכולים לראות למטה, זה מאיזשהו community college בארצות הברית מ-2009, כלומר זה מידע די חדש. הם אומרים information may be highly suspect. פרופסורים יכולים לחשוב או לטעון שהמידע הוא אינו מדויק ולא אקדמי מספיק, כי הכותבים אולי הם לא מומחים בתחום והתיאוריות או הנתונים שהם מספקים לא אומתו. וההמלצה בסופו של דבר, אמנם ויקיפדיה יכולה להיות נקודת מוצא טובה, אבל כדאי למצוא עוד מידע שמאמת את מה שאתה מוצא בוויקיפדיה. אוקיי, אז מה בשקף האחרון ראינו זה בעצם התייחסות לנושא שנקרא איכות מידע. אז מה זה איכות מידע? לקחתי את ההגדרה מוויקיפדיה. איכות מידע הוא מודד את בעצם את הערך או את הערך המוסף שהמידע נותן למשתמש. עכשיו, זה לא איזה משהו מאוד מדויק, אפשר למדוד אותו או אולי יותר נכון לאפיין אותו, כי לא כל הדברים שרשומים פה הם ניתנים ממש למדידה מדידה, וזה תחום שחקרו אותו במשך הרבה מאוד שנים. זה הנושא של איכות מידע מתעורר גם בדפוס ועוד הרבה לפני האינטרנט. והמאפיין המרכזי, מה שהדגשתי גם בשקף, זה המאפיין של הסמכות. כלומר, סמכות, לפי סמכות קובעים הרבה פעמים איכות מידע. סמכות מבוסס גם על המוניטין של המחבר וגם על המוניטין של מי שאחראי לפרסום המידע. מאפיינים נוספים הם למשל כיסוי או מבנה הטקסט, עדכניות, אובייקטיביות, לפעמים כן, לפעמים לא, ייחודיות, ניסוחים, הפניות, וגם נמדד על סמך הצלבת מידע עם מקורות אחרים. ושמתי פה גם שלוש נקודות, כי יש עוד ועוד מאפיינים שוודאי לא ציינתי אותם. אני רוצה אבל בכל אופן להתרכז פה בנושא של הסמכות. האם הנושא של הסמכות רלוונטי לוויקיפדיה? אז קודם כל, תנו לי לחזור שנייה, היו פה שני חלקים. אמרתי שזה מתבסס על המוניטין של המחבר ועל המוניטין של הגוף שאחראי, או מוציא לאור, פאבלישר. עכשיו, כיום שאנחנו כבר, ויקיפדיה היא בת 10 וקצת, אז אני חושבת שיש מוניטין לוויקיפדיה, אז כנראה שהמוניטין של הגוף האחראי הוא בסדר, שאלה מה קורה עם המחבר. מה אנחנו יודעים על מי שחיבר את הערך המסוים שאנחנו מסתכלים עליו? עכשיו, אם מסתכלים בנתונים הביבליוגרפיים של ערך כלשהו, אז יש שדה מחבר, ומה כתוב שם? תורמי ויקיפדיה.
זה, זה בעצם כל הפילוסופיה של הוויקיפדיה. זה לא יכול להיות אחרת. אבל זה בעייתי. אנחנו לא יודעים מי תרם. כלומר, אם אנחנו רוצים נורא לחפור, אז אנחנו יכולים ללכת לגרסאות הקודמות, שפה צילמתי צילום מסך של זה, של הערך, ובגרסאות הקודמות יש המון מידע, מה שונה, מי שינה, הנה פה למשל את השינוי האחרון עשה איזה H. Rosebot, ואחד קודם היא תרומה כנראה שלב 22 או שילו 22, לא יודעת. זאת אומרת, כתוב, ואולי לפעמים אפשר להקליק ואפשר להגיע לדף משתמש, ויכול להיות שיש שם מידע, אבל לא בהכרח. יש אנשים שמזדהים בניקניימס ולא מוסרים מידע נוסף, וגם אפשר לערוך בצורה אנונימית. וגם, יש הרבה אורחים, זאת אומרת, מה זה נותן לנו? אז יש פה איזושהי בעייתיות. אבל אני לא סתם הבאתי את הדף של הגרסאות הקודמות פה, כיוון שרוב המחקר האקדמי בתחום שנעשה, ונעשה לא מעט מחקר שבדק איכות מידע של ויקיפדיה, הסתמך על מידע שנמצא בדף הגרסאות הקודמות. מה כן אפשר ללמוד? למשל, אפשר ללמוד את כמות העריכות שהתבצעו בערך, ואת כמות האורחים הייחודיים. אפשר ללמוד על היסטוריות המחיקות והאוספות, וגם על אורך הזמן שהטקסט נשאר בתוך הערך. למשל, הנה, יש פה איזשהו צילום מסך ממחקר של דלפר או אדלר ופאי, ששם, שהם צובעים את הטקסט, הטקסט הלבן נחשב לטקסט שהוא שריד, הוא נשאר הרבה זמן, לכן הוא כנראה אמין יותר, והטקסטים, ככל שהם יותר צבעוניים, הם יותר מיועדים למחק בעתיד. אז ברור, כן, כתוב, למטה, Italian cuisine is imitated all over the world, אז all over the world זה כבר מוטל בספק, ובמיוחד המשפט הבא, it is way better than French food, the losers. אוקיי. שאלה אם כלי כזה, משל היה עוזר למשתמש, שהוא רואה את הוויקיפדיה הצבוע בצבעים כאלה, כדי להחליט איזה חלקים, לאיזה חלקים להאמין ולאיזה חלקים לא. עכשיו, נוסף לזה, הרבה מאוד מהמחקרים, זאת אומרת, איך מדדו את האיכות? בוויקיפדיה יש ערכים שהם נקראים ערכים מומלצים, לעומת ערכים רגילים, ואנחנו נראה בהמשך עוד כל מיני תבניות של הקהילה ששמים על ערכים מסוימים, אבל נתמקד לשנייה בערכים מומלצים. כדי להוכיח שהשיטה שהחוקרים מציעים היא שיטה טובה, אז משווים בין ערכים מומלצים לבין ערכים רגילים. ואם השיטה מבחינה בין הערכים המומלצים לערכים הרגילים, אז היא נחשבת בעיני החוקרים כשיטה טובה. אז אז רציתי קצת להזכיר לכם מה זה ערכים מומלצים, שוב, כמובן מתוך ויקיפדיה. ערכים מומלצים הם הערכים הטובים והמעניינים שיש לוויקיפדיה להציע. כשמציעים ערך להיות ערך מומלץ, זה עובר, זאת אומרת, יש פה על ערך מומלץ יש הצבעה של הקהילה, מצביעים אם בוחרים את הערך כערך מומלץ, ועוברים מספר סבבים של עריכה, מבנית ולשונית והגהה, ושמים לב לכישוריות רבה לערכים אחרים, כלומר זה כישורים פנימיים לתוך הוויקיפדיה, לאורך, כתיבה מעניינת, נקודת מבט נאוטרלית, ושזה חשוב מאוד, ויציבות, וגם יש דגש גם על המקורות החיצוניים. שמה? שאין מלחמות עריכה, מה שנקרא. הרבה פעמים יש ערכים שיש עוד חילוקי דעות על נושאים, עורך א' כותב משהו, ואחר כך עורך ב' מוחק את מה שהוא כתב, והם מתחילים מלחמת העריכות, זה נקרא. אוקיי? אז
ערך שהוא כבר התייצב, כבר יש איזושהי מוסכמה לגבי מה שכתוב בפני, אוקיי? כשכתבתי את המצגת, היו 665, זה לאחרונה, 665 ערכים מומלצים בתוך יותר מ-121 אלף ערכים בוויקיפדיה העברית. זה מעניין להשוות, אוקיי, וזה הסמל שתדעו. בוויקיפדיה האנגלית החליפו את הסמל לכוכב, אני מניחה שאולי גם בעברית עוד מעט יחליפו, אני אבל לא יודע. מה שמעניין, כתוב פה פחות או יותר אותו דבר, שבוויקיפדיה האנגלית בערך אלפית מהמאמרים הם מאמרים מומלצים, ואם עושים את החישוב לגבי הוויקיפדיה העברית, מקבלים 5 אלפיות. אוקיי? אז לנו יש יחסית יותר ערכים מומלצים, זה מעניין. מה? לא הציעו? אני לא יודעת. לא, לנו יחסית יש יותר ערכים מומלצים מתוך כלל הערכים ממה שיש בוויקיפדיה האנגלית. טוב, והשוואה כזאת כמו שציינתי עשו סטביליה ושותפים שלו ב-2005 והצליחו להבחין בין מומלצים לערכים רגילים, והם הגדירו כל מיני, ואלה המדדים שהם הגדירו שהם מבחינים בין ערכים מומלצים לרגילים. אני אתמקד רק בה, הם הגדירו משהו שנקרא מוניטין, וכמוניטין הגדירו את כמות האורחים, כמות העריכות, כמות האחזרות, לא יודעת, reverts, של שטקסט מוכנס ואחר כך נמחה, איך? שחזורים, וכמות הכישורים החיצוניים, והגדירו עוד מדדים שלא נתמקד עליהם. אנחנו ניגע בנושא של מספר האדיטורס והאדיטס בהמשך. אוקיי, אז עכשיו, ובאמת רוב המחקרים כמו שאמרתי התמקדו במידע שקיים בדף הגרסאות הקודמות, ובאמת גם בוויקיפדיה הוסיפו, פה הדגשתי את זה, סטטיסטיקות גרסאות קודמות, זו תוספת די חדשה יחסית, ויש שם הרבה מאוד מידע שאפשר לקבל. פה צילמתי על הערך ויקיפדיה רק חלק קטן מהמידע שמקבלים, אבל אתם יכולים לראות את מספר העריכות הכולל, זה ה-total revisions, למטה כתוב number of users, זה כמות האורחים, ועוד כל מיני מדדים, שעד כמה למשל הערך התקני, או כמה הוא ותיק וכמה הוא התקני, כל מיני מדדים שבעצם יכולים אולי לסייע בקביעה האם הערך איכותי או לא. אבל אני מתארת לעצמי שאפילו לדף הגרסאות הקודמות מעט מאוד משתמשים מגיעים בפועל, ועוד פחות מגיעים לדף הזה של הסטטיסטיקות. אז אנחנו רצינו לחקור את השאלה מה אנשים באמת חושבים, לא להסתכל על ההשוואה בין הערכים מומלצים לערכים רגילים, למה דעתם של משתמשים על הוויקיפדיה, הוויקיפדיה העברית במקרה שלנו. הסתכלנו על שלוש קבוצות של משתמשים, תלמידים בתיכון, מורים בבתי ספר וסטודנטים באוניברסיטה, ופה אני הולכת להתמקד רק בשתי הקבוצות הראשונות. היו לנו 60 משתמשים בכל קבוצה, הייתה לנו מתודולוגיה משולבת, כל משתמש עבר רעיון, היו כמה שאלות כמו כיצד הוויקיפדיה עובדת, מה זה איכות מידע בשבילך באופן כללי ומה זה איכות מידע בוויקיפדיה. ביקשנו מהם, על זה אני אפרט עוד מעט, להעריך מאמרים ספציפיים, וגם שאלנו אותם על מה דעתם על כל מיני מדדים שאפשר אולי להוסיף שיעזרו לנו לקבל החלטות יותר טובות.
חשוב לי להדגיש שהמחקר כולו ממומן על ידי איגוד האינטרנט הישראלי. אוקיי. טוב, אז עכשיו, אז אתם רואים, זה השקף קצת צפוף, הרעיונות, באמת שאלנו את מה שאמרתי ועוד שאלנו אותם מה הניסיון חיובי ושלילי, אם הם יכולים לספר על ניסיון שלילי או חיובי, שלילי וחיובי בקשור לוויקיפדיה. מעניין אולי קצת יותר לפרט על על ההערכה. כל משתמש בחר בתחום מסוים מתוך ששת התחומים שרשומים כאן וקיבל, זה גם תוך כדי איזושהי בחירה, 5 מאמרים, אבל מאמר אחד היה מומלץ, אחד היה רגיל, אחד דרש הרחבה, הנוסף דרש עריכה, והאחרון דרש שכתוב. אלה כל מיני תבניות שאפשר, תבניות של קהילה שאפשר לשים על ערכי ויקיפדיה. דורש השלמה, כלומר המידע לא מספיק שלם, לפעמים זה צריך עריכה יכולה להיות עריכה לשונית, צריך להוסיף עוד דברים. אלה התבניות שקיימות. עכשיו הם לא ראו את התבניות, הם ראו את הערכים ללא התבניות, הם התבקשו להסתכל על 5 הערכים ביחד, ראו את דף הערך ואת דף הגרסאות הקודמות, קיבלו הסבר על דף הגרסאות הקודמות, והתבקשו לבחור את המאמר הטוב ביותר ואת הגרוע ביותר ביניהם. ואחר כך יש את החלק הנוסף. זה לא אנחנו, זה הקהילה, זה בעצם... כן, עכשיו, אופס. זה לא מדויק, זאת אומרת, המומלץ זה על ידי הצבעה של הקהילה, שאר התבניות, כל אחד, גם את, אם את חושבת, את יכולה להוסיף תבנית מסוימת לערך, ויש שם את התבנית הזו. אוקיי, אז עכשיו אני באמת רוצה להשוות קצת בין המורים לתלמידים. באופן לא מפתיע המורים יותר ציינו את זה שהמידע שם אולי לא מהימן. המורים גם ציינו, ואולי קצת יותר מפתיע שהמורים ציינו, או לפחות רבע מהם, שזה מידע שקל להשגה, והתלמידים לא כל כך התייחסו לזה. בשביל התלמידים ויקיפדיה היא מובנת מעליה, זה כבר לא תכונה שלה, זה כבר קיים. בשביל התלמידים זה מקור מידע נהדר, וגם משמש אותם להכנת פרויקטים ושיעורי בית, אז המורים הרבה פחות חיוביים בקשר לדברים האלה. המורים, פה כמה ציטוטים, ציינו שזה שיטת העתק והדבק, לא 100% אמין, פתרון לשעת לחץ, יש בעיית אמינות, מידע מאוד בסיסי, מוטה, לקיחה ללא הבחנה, אבל יש פה גם כמה הערות חיוביות, כמו שפע מידע ואנציקלופדיה מפותחת עם דיוק לפרטים קטנים. התלמידים לעומת זה אומרים שימושי ביותר, הכי יעיל ומדויק, קסום, מקור מידע ראשי. פה האחרון, לא כל מה שכתוב שם נכון לדעתי, ערכים שהם מעבר למה שיש באנציקלופדיה רגילה כי מעודכן, כלומר זו הסתייגות מסוימת. עכשיו שאלנו אותם איך המערכת פועלת, ופה קיבלנו תשובות גם כן מעניינות. את התלמידים זה לא מעניין, 35% אמרו לא יודעים, זה קיים וזהו. אבל בסך הכל הרוב בשתי הקבוצות ידעו שכל אחד יכול לתרום. מה שעוד מעניין לציין, שחלק לא מבוטל של האנשים חושבים שיש איזושהי מערכת שמפקחת, כמו יש... סליחה,
יש ועדה שמקבלת או לא מקבלת את השינויים, מי שכותב הם אנשים פרטיים ששולחים לאורך כלשהו, כלומר הם לא כל כך מודעים למנגנון שעובד. באופן כללי, אני קצת צריכה למהר, אז שאלנו על, באופן כללי מידע הם מעריכים כמובן על ידי סמכות, מידע באופן כללי לאו דווקא בויקיפדיה, וגם על ידי הצלבה למקורות מידע נוספים והצלבה עם ידע אישי, זה מה שהם אומרים. גם חשוב להם הנושא של סגנון הכתיבה. בוויקיפדיה שאין לנו את הנושא של הסמכות, אז הם אומרים הצלבה עם מקורות נוספים, הצלבה ידע אישי, הסתמכות על ידע אישי. גם ציינו, תראו את ההבדלים באחוזים, כמות המידע וחלק, עכשיו קודם כל יש כאלה שאמרו לא מעריכים, זה מובן מאליו שזה כל שם איכותי, זה במיוחד הופיע אצל התלמידים, וחלק לא מבוטל של המורים אמרו, אנחנו לא יודעים איך לאכול את הדבר הזה, את הוויקיפדיה. אוקיי, נקפוץ על על הציטוטים פה. יש מחקר שמתנהל אצלנו עכשיו במחלקה על ידי גדי אלון שנמצא פה, זו עבודת תזה שלו, שהוא בדק קצת יותר לעומק מה עושים המורים, וסתם טעימה קטנה, אז שני שליש אמרו שאפשר להשתמש בוויקיפדיה למטרות חינוכיות, שליש מוטרדים מזה, אז שני שליש אמרו שאפשר, ורק שליש משתמשים בזה בפועל, למרות ששלושת רבעי מהמורים שרואינו משתמשים בוויקיפדיה למטרות אחרות, כגון מטרות אישיות. אוקיי, אז עכשיו אנחנו עוברים לערכים הספציפיים, אתם יכולים, אלה התבניות שנמצאות. עכשיו בואו נראה מה היו, אז לא הגדרנו להם מה זה טוב ביותר, גרוע ביותר, היו צריכים לבחור והיו צריכים לנמק. אז כמובן שהנימוק המרכזי ביותר זה היה שביעות רצון כללי. תשימו לב שהתלמידים התלהבו מזה שיש, אם יש תמונות בערך, זה הם ציינו. גם שתי הקבוצות ציינו מבנה, כישורים חיצוניים זה חשוב יותר למורים. גם הסתכלו על אורך המאמר וגם כישורים פנימיים הם במיוחד היו חשובים למורים. לגבי הערכים הגרועים ביותר, עוד פעם, זה חוסר שביעות רצון הפעם משלמות, לא מספיק ארוך, אין מספיק כישורים, אין מספיק תמונות. אוקיי, עכשיו פה שאלנו אותם, אלה מדדים שהוצאו בעצם במחקרים קודמים של אחרים כדי למדוד איכות מידע, היו צריכים לבחור שלושה דברים, אז יש פה 19 דברים אם אתם רוצים לספור. נבחר בעצם, רוב הגדול של האנשים בחרו בכישורים חיצוניים, אחר כך אורך, התקניות, כישורים פנימיים ומספר העריכות. עכשיו, אני דילגתי, מספר העריכות זה דווקא עלה, יש לי ציטוטים אבל לא רוצה כבר לחזור אליהם, פה יש איזשהו משהו מאוד מעניין, יש משתמשים שאמרו, הערך הוא מצוין בגלל שיש בו מעט מאוד עריכות, כלומר מי שכתב כנראה מאוד סמכותי, כי הקהילה הסתכלה, כולם הסכימו, לא היה צריך לתקן שום דבר, וזה סימן בשבילי לאיכות. ויש כאלה שטענו כמובן על ערכים אחרים, מספר העריכות הוא מאוד גדול, עם על ידי הרבה אנשים, הייתה פה מעורבות גדולה, wisdom of the crowd, הערך הזה מצוין בגלל שהרבה אנשים היו מעורבים ותקנו אותו. כשזה מעניין שזה לא חד משמעי, מה טוב יותר, וגם תחשבו על זה, ושני הטענות יש בהם משהו שצריך להתייחס אליהם. יש פעמים שבמקרה הזה זה נכון,
זה נכון, אבל במחקרים הכמותיים שנערכו, אז למשל בסטיביליה שהצגתי, אז הם אמרו, כמה שיותר אדיטס, או כמה שיותר אדיטורס, או משהו כזה, זאת אומרת, זה, אי אפשר לחמת את זה בצורה כל כך פשוטה. זאת אומרת, יותר מדי זה גם לא טוב, ואולי פחות מדי זה גם לא טוב, אבל קשה לדעת. זה נכון מה שאתה אומר, זה פר ערך נכון, אבל אם רוצים לפתח איזשהו מדד כמותי, שיעזור לי להחליט אם הערך איכותי או לא, אז הנושא של כמות העריכות הוא נושא שצריך... לא ברור, אני... נכון, אבל אם אתה רוצה, זה דרך אוטומטית, שזה אחת השאיפות שלנו, זה לנסות לחמת, ונעשו מחקרים כאלה, אז הנושא הזה ספציפית הוא נושא בעייתי. אוקיי, אז עכשיו כבר גזלתי זמן מהשאלות. הדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם, עכשיו אפשר להסתכל על זה בשתי דרכים. לגבי הערך הטוב ביותר, הם כמו אמרתי לא ראו את תבניות הקהילה, אבל 58% מהמקרים, וזה כולל את הנתונים של הסטודנטים, נבחר הערך המומלץ. אוקיי, אז אפשר להגיד 58 זה יותר ממחצית המקרים, אבל כמעט ב-42% מהמקרים זה לא היה הערך המומלץ שנראה הטוב ביותר בעיני השופטים שלנו. מה שכן לגבי הערך הגרוע ביותר, בכל אופן רק 4% מהמקרים, שזה 7 אנשים, בחרו בערך המומלץ כגרוע ביותר. אז זאת אומרת שבכל אופן אפשר אולי לומר שיש משהו בתבניות של הקהילה או ההצבעות של הקהילה, אבל ייתכן שהן לא מושלמות. אז זהו, הגעתי לסוף. כמובן, אוקיי, מה שמסתבר ראון שהרבה פעמים מסתכלים על זה אם יש תמונות או אין תמונות, גם מסתכלים על המבנה, וגם בעצם במדדים עלה גבוה האורך של המאמר, שזה נראה מין מדד שטחי, אבל יש לזה כל מיני הסברים שאני כבר אין לי מקום להיכנס אליהם. זהו. אז אם יש שאלות, אני מוכנה לענות על שאלות כרגע. יש שאלה. כן. לא, אבל זאת הייתה הערה, לא שאלה. לא הבנתי, מותר לך להעתיק מהוויקיפדיה, צריכה לתת קרדיט לערך המסוים. כן, אז...
יקפוץ, כן. אני רגיל להסתובב, אבל סידרו פה מיקרופון. קשה לעמוד בשקט, אז תסלחו לי, אוקיי? בהתאם ובהמשך למה שדוקטור, פרופסור בר אילן סיפר לגבי מחקרים על השימוש, תפיסות של וויקי בהוראה, אנחנו מקווים מספר נשים שמספר שנים משלבים וויקי בהוראה במכללות להוראה. התחלנו בשיחות בינינו לתהות האם אנחנו כמה בודדים היחידים או שזה מובן מאליו שמשתמשים בוויקי. סלומון, פרופסור סלומון כבר אמר ב-93, ב-94 כשהתחיל להיכנס לכסף של מחר 98 והתחילו לרוץ עם פרויקטים בתי ספר, הוא אמר רק תנו להם והם ירוצו עם זה. מי זה להם? תלמידים, מורים, תשחררו אותם מהגיר, תשחררו אותם מהלוח, הם כבר יפרצו. והוויקי, סביבות וויקי שונות קיימות כבר בעצם מעל 10 שנים, אבל מוכרות. ומסתבר שהדברים לא כל כך פשוטים. סקר מקדים שערכנו, שנערך ב-2009 על ידי מכון מופת, הראה שבעצם
היקף השימוש במכללות להוראה, ותזכרו שמכללות להוראה מכשירות את המורים לעתיד שאמורים לצאת לבתי הספר ולהיות ראש החונית בפדגוגיה, הוראה, גישות חדשות וכמובן טכנולוגיה. גורנישט, נאדה. ולכן גייסנו איזה תקציבון קטן וביצענו, החלטנו לעשות סקר עמוק יותר שמטרתו להבין למה מי שמשתמש משתמש ולמה מי שמשתמש חושב שאחרים לא משתמשים, בעצם מה הבעיות. איתרנו 11 מרצים במכללות שמשתמשים באופן נקרא לו יותר מאקראי. מתוך הידיעה שלנו, מתוך מה שאנחנו יודעים נכון להיום, זוהי פחות או יותר האוכלוסייה, נכון לשנה שעברה, 2010-2011, פה ושם בשוליים יש מתנסים, ואיתם עבדנו. אתם יודעים כמה מכללות להוראה יש בארץ? מעל 30 לדעתי. אוקיי? המספר הוא זעום, וזהו. מתוך ערכנו הכלי, כלי מחקר היה רעיונות שתומללו, מתוכם עלו שישה גושים מהותיים של סיבות וגורמים. נתחיל איתם קצת, נראה לאן נגיע. אני לא יודע מה איתכם, אני ב-12:30 כבר מת מרעב, אז נראה איך העסק הזה יתקדם. אוקיי, קודם כל מבחינת הכיסוי, כיסוי התכני של המורים, פחות או יותר כל גווני הקשת. המדעים הם יחסית רבים מבחינת המספרים והשפות למיניהם, אבל הכיסוי הוא של כולם. הסיבות, המוטיבציה ללמה כן, אוקיי? למעשה מכסה את כל התפיסות העכשוויות להוראה שהמטרה שלה לייצר בעצם הבנה ותובנה אצל התלמידים. זה מבוססת על הגישה יותר קונסטרוקטיביסטיות ואחרות. אז אנחנו רואים רצון להתרומם מעל, זאת אומרת להרים את התלמידים מעל הרמה, לרמות הבסיסיות של בלום, רמות חשיבה גבוהות. דרך אגב, הספר הזה זה עיבוד מחדש של בלום, שווה להציץ בו. חשיבה קריטית ובכלל רמות חשיבה גבוהות. אז בהקשר שוב פעם לוויקיפדיה, אני זה דרך אגב למדתי אני חושב מרפאלי, יש המון מין כאלה באינטרנט שמבטאים היטב את הדברים שאנחנו חושבים ומרגישים, לפעמים אני מראה אותם גם בכיתות. הנושא של משוב, הנושא של משוב שיוצר תהליכים, באיזה כלי אני יכול לייצר אותו? אז מורים חיפשו את הכלים האלה, הנכונות או היכולת או הרצון או המוטיבציה של תלמיד להביע את עצמם, איך, האם בכיתה, כשילדי כיתה ז' וח' וכיתה ח' הגיל המגעיל לועגים להם, הרי האם שם אותה ילדה שרק מתחילה לפרוח תביע את דעתה, הרי כסחו אותה. אז מה הסביבה שמאפשרת את זה? אלה דברים שכבר לפני 15 ו-20 שנה עלו במחקרים על פורומים בעיקר, מה אמרתי, בלוגים. וכמובן תהליכים של למידה משמעותית. ואחרון, מיעוט של המורים ניסח את המושגים של אוריינות אקדמית ואוריינות מידע, אבל כולם, בלי יוצא מן הכלל, התייחסו לשני המושגים האלה בצורה זו או אחרת, עם ישירה ועם עקיפה. כלומר, המודעות לכך שבעצם זה לא עניין שלנו להקנות ידע או לנפח להם את הראש בפריטי מידע, אלא לתת להם כלים להתמודד עם העתיד. וכל המורים שראיינו התייחסו לנקודה הזו בצורה זו או אחרת, כלומר, התובנה הזו איתה הם באו ולה הם חיפשו כלים. אוקיי? מה שריבקה אמרה, לא נלך על זה. מבחינת הקורסים שמשלבים וויקי, שניים היו, תשעה היו פייס טו פייס ושניים היו קורסים ששילבו
אחוזים מסוימים מעל 50% של של דיסטנס של למידת רחק. שיטות ההוראה או הדרכים להקנות את ה את הוויקי או את דרכי העבודה בוויקי היו מורכבות, ופה התחילו הקשיים הראשונים. כלומר, הנחת העבודה של המרצים הייתה סטודנטים בגילה 20 שלהם, 18, בין 18 ל-25, תלוי באיכן המכללות, תלוי באוכלוסייה, רובם נאמר עושים צבא, מכירים את הוויקיפדיה, אז מה הבעיה? לא. ואנחנו מדברים על השנתיים, שלוש האחרונות, לא מדברים על מחקר שלפני 10 שנים, סטודנטים שנאמר החצי השני של התיכון שלהם, הוויקיפדיה כבר שימשה אותם היטב, הנחת העבודה שלנו שימשה אותם היטב כדי להגיש את העבודות שלהם, בסדר? נאמר פה על ידי זה. אז מסתבר שנדרש זמן ומאמץ להכשיר אותם ולהכין את התהליך. קודם כל היה צריך להכין ערכים, כלומר, על מה ניתן להם לעבוד? ניתן להם לבחור את מה שהם רוצים לעשות לסטודנטים? ניתן להם לכתוב בקורס מה שהם רוצים? נגביל אותם? כלומר, מה הדילמות שאני כמרצה צריך להתמודד איתם כדי להביא את הוויקי לתוך הקורס. לכן רוב המורים, שש מורות ומורה מרצים, הכינו בעצם רפיזיטור רשימה של ערכים שהיוו את התשתית הבסיסית, את מושגי המפתח של הקורס, ולמעשה הסטודנטים נדרשו בהמשך לפתח אותם. Okay, זה היה המרכיב הבסיסי. חלקם, שניים, יצרו יומנים רפלקטיביים. אפשר להתווכח האם הוויקיפדיה זו הסביבה הנכונה והמתאימה ליומן רפלקטיבי, הם רצו להשתמש בה, זה בסדר. ושלושה השתמשו למעשה בוויקיפדיה כבעצם מחסן ומקום מחסון לעבודות של הסטודנטים. אוקיי, בואו נתקדם הלאה כפי שאמרנו. אוקיי. תהליך הקום הלמידה של השימוש בוויקי השתנה בדיווחים. כפי שהתייחסתי קודם, חלק מהמרצים נתקלו בקשיים להכניס את הסטודנטים לתהליך העבודה בוויקי, חלק זה הלך מהר, והשלבים היו פשוטים, זאת אומרת שיעור או שניים של חשיפה לוויקי, התייחסות לכולם השתמשו במדיה וויקי, כי זה מה שקיים, כיתורים ממערב ועד מזרח על אותן נקודות של עריכה, שבעצם אנחנו לא משתמשים, לא עובדים פה בסביבת וויזיוויג, מדיה וויקי זה מה שגויר, זה מה שיש, עם זה צריך להסתדר, יש עם זה קשיים. ושוב פעם, כפי ששי אמר, למורה אין יותר מדי זמן, גם למרצה במכללה אין יותר מדי זמן להתעסק בדברים הקטנים ולבזבז, אני נותן ציטוטים קטנים, לבזבז את הזמן שלו בללמד HTML מעוות של הוויקי, ולחזור ולקבל באימיילים ובשיחות בכיתה טרוניות וכיתורים על אני לא מצליח ולמה אי אפשר פשוט לקחת קטע מהוורד שכתבתי ולהדביק וכן הלאה. כלומר, הנושא של הוויזוויג היה בעייתי, סביבה חדשה עם כל המשמעויות שלה. תהליך אחר שחלק מהמרצים נתקלו בו, עסקו בו, היה האם עבודה של בודדים או קבוצות. יש לי 40 סטודנטים בכיתה, החלטתי לעבוד עם וויקי. אז למה החלטת לעבוד עם וויקי אם יש לך 40 סטודנטים בכיתה? אז אני מחלקת אותם לקבוצות, אבל אז אני לא יודעת מי עושה מה. אז אם את לא יודעת מי עושה מה, למה את לא מחייבת אותם להירשם בשם האמיתי שלהם? תיכנסי להיסטוריה, תוכלי לדעת. כלומר, התשובה או הדיון שאני נכנס אליו כאן הוא שמרצים נכנסו לעבודה או קיבלו החלטה להשתמש בוויקי מבלי לחשוב קדימה על כל המשמעויות מתוך היכרות עמוקה של הוויקי. כלומר, התרגום שלנו הוא שלא כולם בעצם הכירו לעומק את היכולות של הוויקי ומה הוא יכול לעשות. בחירת נושא המחקר,
תהליכי עבודה, אני לא אכנס פה לאתר, א' כאן לא יודע אם יש תקשורת וב' אין לנו זמן. נמשיך, זה תהליכי עבודת החקר ונתקדם לאללה. עבודה שיתופית, הנושא של למידה שיתופית ועבודה שיתופית עלה אצל כל המרצים, חלקם הצדיקו, הסבירו את העבודה בקבוצות כרצון לעבודה שיתופית, רובם התייחסו לנושא של משוב, שאני מקווה שאני אספיק להגיע אליו, היכולת של מתן המשוב, כלומר או ישירות בתוך הדף או באמצעות דפי השיחה, קסם מאוד לחלק מהמרצים, והם השתמשו בזה כדי לקדם את הנושא של עבודה שיתופית. חלקם התבססו בתפיסה שלהם על הנושא של הערכת עמיתים סלאש משוב עמיתים, והיה דיון בין חלק בינם לבין עצמם, חלק מהסטודנטים, לגבי 30 דקות? אוקיי. לגבי הנושא של האם אנחנו רוצים שהסטודנטים ייתנו אחד לשני משוב או הערכה. אוקיי. אני רוצה לעבור ברשותכם, להנה. בסדר? אוקיי. הנושא של הערכה איכותית או איכותית איכותנית היא מבוססת שיקולי דעת או הרגשת בטן. 9 מתוך 11 המרצים השתמשו במכוון, מכוון שפותח והוצג כבר מספר פעמים במספר כנסים. המכוון מתייחס למבנה הערך, לתכנים שלו, למיזוג ערכים, וזה חוזר לנושא של copy paste, דיוק מקורות, מספר מקורות ורב מימדיות, כלומר באיזה מידה אני משלב או יוצר קישורים בתוך הערך שכתבתי או לערכים אחרים שעמיתיי כתבו, מדבר עכשיו כסטודנט, או לערכים אחרים שקיימים במקומות אחרים באינטרנט. אבל יחד עם זאת המרצים, חלק מהם הם דרשו גם שהסטודנטים ייתנו משוב לעמיתים שלהם, חלק מהעבודה, איך מעריכים את זה, שזה גם מרכיב בעייתי, ולכן חלקם, 3, השתמשו במכוון הזה שמתייחס למרכיבי המשוב עצמו. אני אעצור כאן משום שמי שירצה אני אשלח לו קישור למצגת הזאת ונשאיר דקה או שתיים לשאלות. אני רק משפט סיכום הוא שהסקר הזה העלה תהיות רבות אצלי ואצל דוקטור אולג'אן, דרך אגב הוא מומן על ידי מכון מופת, לגבי מה היקף השימוש, ואני לא יודע אם הסקרים האלה נעשו, יכול להיות שאוניברסיטת תל אביב מישהו עשה סקר כזה, מה היקף השימוש בכלים מבוססי אינטרנט או בכלים מקוונים בהוראה בבתי הספר ובמערכת האקדמית בכלל. כלומר, עד כמה אנחנו עדיין כמרצים מרצים, או עד כמה אנחנו מנסים להשתמש ולעודד את התלמידים או את הסטודנטים באמת ללמוד באמצעות הכלים שקיימים, וזה דבר שראוי לתת עליו את הדעת. כן. פה עשו לי סימנים מגונים עם האצבעות. אחלה. אוקיי, אז אני מעדיף בונה זה שאלות, כי כן, אבל אני צריך לשמוע כי אני מונו. יהודית, את...
אוקיי. מוסדות, בייחוד מוסדות אקדמיים, השאלה הייתה, אוקיי, השאלה הייתה, ותקן אותי, שאני אמרתי שהמדיה וויקי לא וויזוויג, ויש גרסאות שהן כן וויזוויג. אז מה שקורה זה שמשום שזה אופן סורס, גופים שונים שיש להם כסף ואמצעים, דוגמה מכון ויצמן, אוניברסיטאות שונות, וגופים אחרים, במשך הזמן פיתחו מרכיבים שונים, חלקם העלו את זה לרשות הציבור, רובם לא. כלומר, כאשר אתה הולך, אני היום נאמר כמכללה או כבית ספר, בסדר? כשאני הולך ורוצה להשתמש בסביבת וויקי, קצת פחות נקרא לה תוקפנית, אני בכלל משתמש במילה הזאת, מהוויקיפדיה העברית, אוקיי? זה אחת הסיבות שהיא עמוקה בערכים שלה, אני לא יכול להשתמש בה ללמידה והוראה, אז אני הולך לוויקי COIL למשל, משלם להם כמה שקלים, מקבל מהם את הזכות להשתמש בוויקי. זה מינימליסטי. אני משתמש במה שיש. בית ספר ואפילו מכללה, נאמר קטנה, לא תלך ותשקיע שרת וכו' וכו' ותתקין לוויקי, כי זה אומר משכורת לפחות וכו' וכו'. ולכן מה שיש בפועל זה הגרסה המינימליסטית של וויקי. ישנם פתרונות אחרים, שזה הוויקי של המודל, אז כמה משתמשים במודל. אני מאמין שהדבר הזה ישתנה. נכון להיום, המדיה וויקי היא בעייתית מהבחינה הזאת. בייחוד שאנחנו רגילים היום לוויזי וויג כמעט מוחלט, כמעט בכל סביבה. אוקיי? אז המדיה וויקי הוא 10 שנים אחורה. שאל. שאלנו את השאלה הזאת, התשובות היו חלוקות, התשובה המרכזית הייתה זה שהסטודנטים, ואנחנו מדברים רק על סטודנטים לתואר ראשון, לא אוהבים, מתלוננים, מועקים, למה אתם מטרידים אותנו, תעזבו אותנו עם הדבר הזה, תנו לנו ללמוד כמו שאנחנו רגילים, זה כבד עלינו. זה הרוב, המיעוט תמיד בכל קבוצה יש גם את הסטודנטים שבאים באמת לקנות דעת. לרוב הסטודנטים זו עבודה קשה, כי זה דורש מהם להיחשף, יש הרבה מחקר על הנושא הזה, דורש מהם להיחשף, יש מחקר מקביל על למה סטודנטים, זה הדילמה שלי איזה מהם להרצות, על איזה מהם להרצות, למה סטודנטים במכללות לא נותנים משוב משמעותי. הם לא נותנים, למה הם מתחמקים מזה? הנושא הוא רגשי, הנושא הוא מורכב, והם לא אוהבים את זה. קבוצות כמו דוקטור קונג'ה ובן צבי ואחרים בחיפה ואחרים אחרים שעבדו עם תואר שני, תאר לעצמי רבן עכשיו, דוקטור רבן שעובדת עם קבוצות של תואר שני, זה סיפור אחר לחלוטין, אוקיי? מבחינת התפיסה, הגישה וכו'. אנחנו עבדנו רק תואר ראשון, בסדר? זה מסנוור. בעולם הגדול, בייחוד דובר אנגלית, ישנם, אני הבאתי תמונות, ישנם אני לפני כשנתיים עשיתי סקר די פשוט של כמה סביבות וויקי, תוכנות וויקי משמשות בהוראה. ישנם מעל 30, ישנם 2 מרכזיות, וויקי ספייסיס ועוד אחד, אני לא זוכר רגע. אלה סביבות וויקי שתוכננו, נבנו עבור מערכת החינוך למיניה. העבודה שם היא פשוט אחרת לחלוטין. ובעולם, ואני, המחקר, הסקר הזה התייחס לישראל שלנו הקטנה בלבד, לא לעולם הגדול. הייתי עכשיו בשבתון בארצות הברית, היקף העבודה בוויקי שם הוא עצום בכל קשתות הגילאים, פשוט אחר לחלוטין. ואני חושב שהסיבות הן בייחוד הקלות, הנוחות ואיפה אנחנו בשימוש בכלי
ואיפה אנחנו נמצאים תפיסתית במה זה הוראה, ומה התפקיד שלנו בהוראה. ואני מאמין שאנחנו נגיע לשם. זה ייקח עוד כמה שנים, יכול להיות שהרפורמה עכשיו שנכנסה בחינוך, מבחינה החינוך הטכנולוגי תוסיף וכו' וכו'. אנחנו פשוט באיזשהו כמה ימים אחורה. אין לי מושג לפחות הרגע, זאת אומרת, יש לי, במסגרת המחקר או הסקר הזה, כמובן לא עסקנו בתחום הזה. אני יכול רק להגיד לך לגבי בנים בנות, אשתי תמיד אומרת לי, למה אתה נותן לי לדבר כל כך הרבה ואתה לא אומר כלום? אז זה עניין אישי, מה הפלקציה? אוקיי. אז תודה רבה, אפשר. כן.